תפילין יפות, אבל עשויים מקרטון כמובן, מזכרת לבר המצווה. אפשר להכניס בדבר החמוד הזה סוכריות, לחלק כמובן לאנשים. כל אורח יקבל דבר כזה, שהוא גם להכניס בו את הסוכריות כמו שראיתם, וגם יש אפשרות להריח בהבדלה במוצאי שבת את הציפורן שיש פה בפנים. ריח נפלא ומתנה נהדרת. אפשר כמובן לשלב אותו בתוך השקית. יש לנו שקיות של טלית, של בר מצווה. פה חסר, הנה זה פה. שקית עם... חמודה מאוד. אנחנו נכניס בפנים ככה, נשים כמה סוכריות טעימות, נסגור, נחלק לאורחים שלנו שבאו מרחוק, כל אחד יקבל דבר כזה חמוד.